טוב, שלום לכולם. קודם כל אני באמת מתנצל שלא הגעתי הבוקר, אבל היה לי בעיה של חקלאות קדומה מול טבע, והתלבטתי אם לבוא לשמוע פה על חקלאות הקדומה והטבע והממשק שלה, או של לנסוע לגולן ולטפל בממשק נוכחי של חקלאות וטבע. אז חלק מהאנשים שפגשו אותי בהפסקה ביקשו שאני אדבר כמה מילים על מה שקרה עם הנשרים. שבוע שעבר הייתה הרעלה של נשרים בגולן ברעל מאוד מאוד קשה, נרעל לנט, שפוזר לפגר של פרה. נפגעו 10 נשרים, 8 מתו, 2 ניתנו להם זריקת אטרופין, כמו שלמדנו פעם בצבא באבח, והנשרים האלה פונו לבית החולים לחיות בר בספארי ברמת גן, ואחד מהם התאושש, היום הוא שב לטבע, פרח מעלינו, היה מראה מאוד מרגש, הוא חג מעלינו ככה דקות ארוכות, נתן מטס מאוד מאוד יפה, כנראה הוא לא רצה להיפרד, הוא פחד להמשיך, אבל בסוף הלך לדרכו, פגש רחם בדרך, נהיו חברים, המשיכו הלאה. ההרעלה הזאת היא בעצם תוצאה של ממשק לא טוב שיש לנו בין טבע לחקלאות בישראל של היום. קודם כל, שאלה פילוסופית אמית שאני שואל את עצמי, מה בעצם, האם הטבע, האם החקלאות היא חלק מהטבע? האם האדם הוא חלק מחיות הבר? האם האדם הוא משהו אחר, והוא חיות הבר והטבע הם משהו חיצוני? לא, שהאדם הוא בדיוק כמו שאר השרשרת, ויש לו את המקום שלו. זה בא לידי ביטוי בדברים פרקטיים. אז אם זה האדם והטבע, אז למשל, נושא של ראייה. ראייה של עיזים, ראייה של כבשים, האם זה חלק מהתהליך הממשק הטבעי הרגיל של העולם שלנו, אני צריך לאסור את זה כי זה לא טבע, זה אדם. שאלות מעניינות שמונחות על השולחן שלנו ביומיום, ואנחנו החלטנו לפני כבר 3 שנים שהממשק הזה של, קראנו לו טבע, אדם וחקלאות, הוא נושא אסטרטגי לרשות, ואם נדבר על, נחזור לנשרים, אחת הסיבות שהנשרים הורלו, זה לא שזה מוצדק כמובן, אנחנו נעשה כל מאמץ לתפוס את העבריין ולהרשיע אותו כמה שרק אפשר, אבל אנחנו יודעים שחקלאים הבוקרים בצפון סובלים קשות מחיות טרף שפוגעות להם בעגלים ובטלאים ובגדיים. אנחנו נותנים אותם במקסימום עזרה, אבל בדיוק הממשק הזה שבין אדם לטבע, בין חקלאות לטבע, זה נושא שלא מתחיל רק בדברים העתיקים, אלא נמשך עד היום, אולי מתחיל אז, אבל נמשך עד היום. וככה הבאתי איזה מובאה של א' ד' גורדון, אומר כי הטבע הוא לאדם המרגיש והמכיר ממש כמו המים הם לדג. כי לא רק להשתקפות בבועתו של הטבע בתוך נפשו זקוק האדם, זקוק הוא למגע של הטבע, ללחיצה המקפת והמאחדת של הטבע, שההוויה האינסופית לוחצת על כל נקודה מנקודות גופו ונפשו, ומכריחה אותו לחיות, להיות אדם, להיות פרט בפני עצמו. בעצם החיבור הזה שבין בין כולנו לבין הסביבה שלנו, לבין הטבע שסביבנו, לפעמים זה באופן אישי, בלתי אמצעי שלנו, ולפעמים זה דרך הטבע. כל מגע כזה באיזשהו מקום משפיע מאוד מאוד חזק על הטבע. וכשאנחנו מסתכלים עכשיו על בדיוק הממשק שבין הדברים העתיקים לבין של היום, אז אני חושב שכתוב על דוד המלך שהוא נפגש בארי ובדוב, והרג אותם, וזה סימן של גבורה של דוד המלך. באיזשהו מקום הוא גם ניסה כנראה להגן על הצון שלו. דוד המלך, כמו כל שאר אבותינו הקדמונים, היו רועי צון. ברוך השם, אז הוא לא גרם להכחדה של המין, מה שאנחנו לא מוצאים היום בכלל. אבל הממשק הזה לא חדש לעצמנו. מי שהקים את רשות שמורות הטבע, אברהם יופה, זיכרונו לברכה, יזם את הפרויקט של השבת חיות התנ"ך, וראיתי בסילבוס שיש פה ידברו על כך, אז מתוך 8 אז השבנו את הרעב, השבנו פרה, ועשינו פרויקטים שלא הצליחו עם היענים, ויש באמת פרויקטים מאוד יפים. אבל השנה, בשנים האחרונות, 2-3 האחרונות, אנחנו מנסים להשיב את הנשרים שכמעט נכחדו מהארץ, והבאנו נשרים מספרד, והבאנו אותם ארצה, נתנו להם מתאושש בארץ, במקום מיוחד שיש לנו בקרמל, והם יצאו לטבע, חלקם התאקלמו, חלקם לא התאקלמו. מתוך 8 הנשרים שמתו, שבוע שעבר, 3 היו עולים חדשים מספרד. זה 3 נשרים שבאמת עשינו מאמצים, ובאמת הכל בתרומות גם, ממשלת ספרד תרמה, והמטיסים, חברות התעופה הישראליות נתנו את זה בחינם.
והצוות שלנו, של הרט"ג, עבד מאוד מאוד קשה בכרמל כדי לאושש אותם. השלושה מתוך השמונה מתו לנו. אנחנו נמשיך לנסות לאושש את האוכלוסייה, זה לא קל, זה מאוד מאוד קשה וזה ייקח המון שנים. תפסה את עיניי בהרצאה הקודמת של פרופסור גיא, עבודה משותפת עם דוקטור יותם, בנושא של שיבטה, נושא שמאוד קרוב לליבי בשנים האחרונות. שיבטה, מי שמכיר, זה, בוא נגיד לכם, אתם כנראה אנשי מקצוע, תבואו לשם, אתם תראו כפר שלם, זה לא עיר, זה כפר, זה ביזנטי, זה לא נבטי, אתם תראו שם דברים באמת נהדרים. אבל אדם פשוט שיגיע לשם, מה יראה? יראה אוספים של אבנים, הריסות, ראה הכל הרוס ושחוב. ולקחנו פרויקט ביחד, ואני חושב שחזרתם לחפירות, הבנתי השבוע, פרויקט משותף, לקחת את העיר הזאת, העתיקה ששוכנת בלב המדבר, ולשקם אותה ולנסות להחיות אותה, ולהחיות בה את החיים שהיו פעם, לא את החיים האנושיים, אבל לפחות להראות את המבנים איך הם היו בנויים, ולשקם את מערכת המים המטורפת שמצאנו שם. מצאנו שם בור מים עצום בגודלו, אני חושב שהנפח שלו הוא מאות קובים, אולי יותר. הבור התחתון של המאספה של אותו בור התמלא מים בגשמים האחרונים. אנחנו עכשיו מנסים לסק תקציב כדי לשקם את כל מערכת המים שאספה מי נגר עילי לתוך הבור הזה. והבאת לי רעיון בהרצאה שלך שאולי הנרטיב שאנחנו חשבנו לשים על המים, על האתר, על שיבטה, אתר המים במדבר. כלומר, להסביר את שיטות הגימה של המים והגירה של המים וגם טכניקות הנבטיות של החקלאות העתיקה, לעשות את זה על שיבטה. ועכשיו אתה רעיון נוסף שבעצם לשחזר כל מיני דברים שהיו בעבר, בוסטנים, שהתחילו שם, אבל אפשר להמשיך עם זה ולעשות עוד דברים רבים ובאמת מאוד מאוד מאתגרים ומשמחים שאפשר לעשות את זה. ואני חושב שהמחקר שאתם עושים, מה שאני, אני אומר את השם הזה, אין לי מושג מה אני אומר, אבל ארכוזיאולוגיה וארכובוטניקה וארכיגומולוגיה, שאלתי למשפחה שלי, אם מישהו מבין מה זה המשפט הזה, אז שאלו אותי איפה אני נמצא, באיזה מכון טיפול. אז כל הדברים האלה באמת יכולים לקדם אותנו מאוד כלפי העתיד דווקא, ובאמת ליצור איזה קשר בין האדם המודרני לאדם העתיק ולהראות לו איך חיו פעם ואיך אפשר לחיות הרבה יותר צמוד לקרקע. אז תודה שהקשבתם לי ושיהיה לכם המשך יום עיון מוצלח ביותר. תודה רבה.